היי. היי. שלום. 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 מה שלומך? איך עושה חתולה? איך עושה תרנגולת? איך עושה צפרדע? איך עושה ציפור? איך עושה כלב? מה אתה? מה אתה? מה אתה? איזה תוכי? מה אתה רוצה? צחק. תעשה גרפס. תנשוף. תגיד אבא. ליצ'י. תקרא לליצ'י. תעשה סיבוב. תעשה סיבוב. תן יד. יד שנייה. גילו. גילו. תרקוד. גילו. תרקוד. גילו. תרקוד. בונצ'יקה.